אדוני הנשיא וכל המכובדים. אנחנו מקיימים הרבה טקסים, הרבה כנסים. רק מויאל מצליח להעמיד את כל הקריירה האקדמית על הרגליים, כדי לוודא שהכל פה פיקס, אין עליך אבי באמת מאוד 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 מכובד, וזה לכבודך. כל הכבוד לך. קשה למצוא בישראל אדם שהשפיע כל כך על תחום ההתמחות שלו. מויאל וידא שיהיה פה מהפכה של אורח חיים בריא בצה"ל. הוא חלחל כמעט לכל מקום בחברה הישראלית, תרבות הכושר, ובשנים האחרונות האימפריה שהוא בנה אצלנו בחוג לחינוך וחברה בהתמחות בספורט בקריירה האקדמית. אני מודה שכשדיברתי עם מויאל, כמה זמן זה היה? 5 שנים? היה לי איזושהי מחשבה על איזה חוגונצ'יק קטן, נחמד, שיהיה פה פעילות קטנה בספורט, חשבתי שזה יכול להוסיף. היכולת של מויאל להציב מטרות מעל המטרות שהמפקד מציב לו. ולגרום לזה שכולם יעמדו בזה. לבנות צוות שכל כך נאמן לו, בהנהגה שלו שהיא פשוט מדהימה. להיות אחראי על תוכנית לימודים ולשים את אותו דגש שתוכנית הלימודים תהיה פיקס ולוודא שאחרון הסטודנטים יש בעיה עם אמא שלו יטופל. זה מויאל. הקטן והגדול אותו דבר במקצועיות פשוט מדהימה להצדיע לך אבי. דווקא בימים אלה אני גאה בדרך שאנחנו מובילים כאן. בא לידי ביטוי, כמובן גם אצל מויאל, תיקון עולם על ידי מעשה. אצלנו הסוגיות של רב תרבותיות אינם אקדמיות בלבד. בקריה האקדמית אונו לומדים יהודים, ערבים, חילונים, חרדים, דתיים. גם כשקשה והרחובות בוערים, אנחנו כאן בקריה האקדמית אונו ממשיכים ביחד. תחום הספורט שאתה מנהיג אבי הוא קריטי. זה התחום שאפשר לשלב בו את כל השבטים, כבוד הנשיא. סיכום קטן. אבי, הייתי, אם אפשר לתקן, ואני יודע שהמול נמצא פה, הכותרת לא משהו. מרוץ חיי, לא אהבתי, אתה יודע למה? הוא נותן איזושהי תחושה של סיכום. ומי שמכיר את מויאל, הוא עוד הולך לרוץ במובן הרחב, עוד הרבה, ואנחנו החברים שלך, הגאים. אנחנו נשתדל להיות מטר מאחוריך, מזיעים, אבל גאים בך מאוד מאוד. תודה, אבי.